נראה שמשהו בעולם התיירות בישראל מתחיל לזוז. Merry Christmas from the Dead Sea. Come here to the Dead Sea and have a safe and relaxed time. עוד נחזור אליו עוד מעט, אבל בינתיים אין ספק, קהילת וים המלח מתכוננות לפתיחה. מאמצע השבוע, כך מסתמן, נוכל להגיע לשם, לבצע בדיקת קורונה במעברים, בכניסה לאזורי התיירות, ולהיות חלק מהאיים הירוקים. אבל קרוב יותר בנתב"ג, חודשים שחיכו לרגע הזה, בדיקות הקורונה יצאו היום לדרך. חיכינו, חיכינו. עד אתמול בערב לא היו בטוחים שזה ייפתח. ואם אתם חיובים, מה עושים? יש ביטוח קורונה. זה ביטוח, מבטלים את המלון ומקווים לתור. מהיום אפשר להגיע לטרמינל 3, לעמוד בתור ולהיבדק. עד עכשיו בדיקות מתאימות לחול עלו 297 שקלים בבתי חולים, ובין 500 ל-1,200 שקלים במכונים פרטיים. מהיום בדיקה בנמל תעלה 44 שקלים ו-90 אגורות, את התוצאה תקבלו תוך 14 שעות. בדיקה שתוצאתה תתקבל תוך 3-4 שעות, תעלה 134 שקלים, וזה יתחיל כבר ביום חמישי. בעצם כאן בנמל התעופה בן גוריון בשער תמר, לא רחוק מטרמינל 3, אפשר למעשה להגיע כשמזמינים מראש ולהיבדק כאן לבדיקת קורונה. היום תורים גדולים לא היו פה, אבל כנראה שזה הולך להיות הדבר הכי נוח, כי מקבלים את התוצאה באנגלית בתוך פחות מ-14 שעות. זה ממש עניין של כמה דקות, 2-3 דקות אפילו, זה אנחנו מסיימים את זה. ויש את העניין הזה שהם צריכים להגיע לפה ולחזור ולהגיע. זה אני לא בטוח לגבי כמה הם אוהבים את זה, אבל זה המצב. עכשיו, אם מישהו בא לך באופן ספונטני, זה אפשרי? לא, צריך לקבוע תור מראש. רבים הגיעו לכאן היום בלי להירשם מראש, מה שיצר קצת בלגן. תשמע, זה יום ראשון, וזה בינתיים מתארגנים. הם אמרו שרק 4 נרשמו באתר, ולא חיכו פשוט שיבואו כל כך הרבה אנשים. אבל סך הכל הדברים בהחלט עבדו בסדר. אם תטוסו לאלת, אתם בהחלט יכולים להיבדק גם כאן. מי שירצה לעבור בדיקה בעמדות בכניסה לאזורי הנופש, שם התוצאה תתקבל תוך רבע שעה. אז אילת וים המלח ייפתחו לאחר הרבה עיכובים, כנראה כבר ביום רביעי, מה שאומר שרבים מאיתנו ימצאו את עצמם בסוף השבוע הקרוב, כבר נופשים בעיר, וגם זה משהו אחרי חודשים אינסופיים של השבתה.